בוא נראה שאלה בהסתברות 5 יחידות מהספר של אדית ומריאן, ספר הצהוב. בואו נראה, זה מעמוד 139, מי שיש לפניו את הספר. אתמול פתחתי את תיבת הדואר האלקטרוני שלי באינטרנט. מישהו פתח תיבת, את המייל שלו, ומצאתי 4 מכתבים ממקור לא ידוע. 4 מיילים ממקור לא ידוע, אני מתרגם את העברית. ההסתברות שמכתב שמקורו לא ידוע יהיה נגוע בווירוס מחשבים קטנה פי 4 מן ההסתברות שלא יהיה נגוע. עוד פעם, כלומר אני בא, פותח את המייל שלי, בוא נדבר בשפה יומיומית, אני פותח את המייל, יש מה שנקרא דואר זבל או ספאם או מקור לא ידוע. ההסתברות שהמייל שפתחתי יהיה נגוע, רגע, נגוע לא נגוע, ההסתברות שהוא יהיה נגוע קטנה פי 4 מההסתברות שהוא לא נגוע. סליחה רגע, לא רגע. ההסתברות שהמכתב שמקורו לא ידוע יהיה נגוע בווירוס, כן, שיהיה נגוע, קטנה פי 4 מהמקרה שלא יהיה נגוע. כלומר, אם ההסתברות שיהיה נגוע זה X, זה יהיה 4X. כלומר, אני מוציא מכתב, ההסתברות שיהיה נגוע זה X, לא נגוע זה 4X. כמובן שיש, שההסתברויות האלה מסתכמות ל-1. ולכן X ועוד 4X שווה 1, 5X שווה 1, X שווה חמישית. חמישית שזה לצורך הנוחות 0.2. אז ההסתברות שיהיה נגוע זה 0.2, 20%, אם אנחנו רוצים באחוזים, ולא נגוע זה המשלים ל-1, 0.8. טוב, הסתברות שלא יהיה נגוע היא יותר גבוהה מן הסתם מאשר יהיה נגוע. בואו נמשיך לשאלה. מה ההסתברות שלפחות אחד מן המכתבים, לפחות אחד מן המכתבים, נושא וירוס מחשבים? כלומר, שאחד מהמיילים שפתחתי, מתוך הארבעה, יש לי 4 מיילים שקיבלתי, מה ההסתברות שאחד מהם יהיה נגוע? אז בעצם יש לנו ברנולי, שאני רואה כך וכך מקרים, ואני רוצה לדעת כמה הצלחות, זה בעצם ברנולי. אני מוציא 4 מכתבים, ושואלים מה ההסתברות שלפחות אחד יהיה נגוע. כלומר, המכתב אחד נגוע, או 2, או 3, או 4. או שמכתב אחד יהיה נגוע, או 2 מתוך 4 נגועים, או 3, או 4 מתוך 4 נגועים. במקום לעשות ההסתברות שיש אחד נגוע, והסתברות ש2 נגועים, ו3 נגועים, ו4 נגועים, אנחנו נעשה את ההסתברות שאף אחד לא נגוע. אפס נגועים. וההסתברות המבוקשת בסעיף תהיה 1 מינוס ההסתברות שיש 0 נגועים. למה? כי מה האפשרויות שיש לנו? או שיש 0 נגועים, או 1, או 2, או 3, או 4. הם רוצים את ההסתברות לזו. אז אנחנו נחשב את ההסתברות הזו, במקום לעשות 4 פעמים ברנולי, נעשה את ההסתברות הזו ונחסיר את זה מ-1, כי ביחד זה מסתכם ל-1. אז ברור שיש פה ברנולי, כי יש פה 4 מכתבים ואנחנו רוצים הצלחה 1 או 2 או 3 או 4, הצלחה במרכאות. אז בואו נראה, ההסתברות שזה נגוע, אנחנו נעשה 1 מינוס ההסתברות שאף אחד לא נגוע. אף אחד לא נגוע, יש לנו 0 הצלחות. הצלחת, אנחנו נגדיר הצלחה כנגוע. פתחתי מייל והוא נגוע, זה הצלחה במרכאות. אנחנו רוצים 0 הצלחות, 0 נגועים. אז מתוך 4 ההסתברות שיהיה נגוע זה 0.2, כן? בחזקת 0, בחזקת K, כפול המשלים זה 0.8, בחזקת 4. בואו נראה את זה, 0.8 בחזקת 4. וזה 1 מינוס התשובה, 0.5904. זה סעיף א'. ב', מה ההסתברות ששניים מבין המכתבים נגועים בווירוס? עוד פעם, יש פה ברנולי, רוצים הסתברות ששניים מן המכתבים יהיו נגועים.
בואו נראה. בעצם מה רוצים? אנחנו הגדרנו כהצלחה. הצלחה זה שמכתב נגוע. ולכן הם רוצים שתי הצלחות. מתוך כמה ניסיונות? מתוך ארבע. כי יש לנו ארבעה מכתבים. אז בעצם אנחנו עושים ברנולי. רוצים שתי הצלחות, שני נגועים מתוך ארבע. ולכן ההסתברות שיהיה נגוע זה 0.2 בחזקת 2. ההסתברות להצלחה, שתי הצלחות, כפול המשלים, 0.8. ועוד שני מכתבים. שלום עוד שניים. טוב, אני מניח שעד לפה, עד סעיף א' וב', רובנו יכולים להסתדר. בואו נחשב את זה רק. 2 בריבוע כפול 0.8 בריבוע. 0.1536. בסדר? עד לפה זה ברנולי פחות או יותר פשוט, לא מורכב מדי, וצריך לחשב את זה. עכשיו בואו נראה סעיף ב', רק נמחק פה. סעיף ג', סליחה, אנחנו בשאלה הזו בסעיף ג'. זה הסעיף היותר מורכב, ואנחנו נטפל בו. לפה, בסעיף ג' מוסיפים עוד נתונים. זה מתחיל ככה, בדרך כלל, 30% מן המכתבים המגיעים אליי ממקור לא ידוע, כוללים מידע חשוב ביותר עבורי. ורק 5% מביניהם נגועים בווירוס מחשבי. בואו נסביר את זה. אותו אחד אומר שבדרך כלל 30% מהספאמים, מהמכתבים שמגיעים בכתובת לא ידועה, הם חשובים לו, חשובים מאוד מאוד, 30% מהם. ורק 5% מהם נגועים, 5% מתוך אלה החשובים הם נגועים. פתחתי את אחד המכתבים שהגיעו ממקור לא ידוע, הלך לאחד המכתבים שהמקור לא ידוע, מסתבר שהוא לא חשוב, שאין בו מידע חשוב. אז שואלים, מה ההסתברות? כי המחשב שלי נפגע מווירוס מחשבים. במקרה הזה, אני אשנה את זה ואני אלך לטבלה. בואו נעשה טבלה. בטבלה הזו, אני בוחר טבלה כי יש לי שחור לבן, שחור לבן. חשוב, לא חשוב, נגוע, לא נגוע. ולכן אני מחליט לעשות טבלה. A, A גג זה יהיה חשוב, זה יהיה לא חשוב. ו-B, ובי גג, זה יהיה נגוע ולא נגוע. בואו נסכם את הטבלה. כל ההסתברויות מסתכמות לאחד, בואו נרשום את זה בצבע אחר רגע. מה אמרנו בתחילת השאלה? ההסתברות שמכתב נגוע באופן כללי, כן? זה 0.2. ושלא יהיה נגוע, זה 0.8. מה ההסתברות שהמכתב חשוב? מכתב חשוב, הוא אמר, 30% מן המכתבים הם חשובים, ולכן 0.3. והמשלים, 0.7, זה מכתבים לא חשובים, 70% לא חשובים. עכשיו פה, לשים לב למשפט הזה. כלומר, שלב ראשון זה לזהות שצריך לעשות טבלה, שזה יותר נוח לעשות את זה עם טבלה. שלב שני, להתייחס לנתון. 30% מן המכתבים המגיעים אליי חשובים, 30%, וחמישה אחוז מהם נגועים. 5% ממה? 5% מאלה. רק 5% מאלה. כמה זה 5% מאלה? 5 חלקי 100, שזה 0.05 כפול 0.3. אם ניקח מחשבון, נקבל שזה 0.05. 5% מאלה נגועים, 5% מהחשובים נגועים, ולכן אני מסמן פה במשבצת הזו 0.15. ולא לרשום פה, יש כאלה שטועים רושמים 0.05 פה, כי אמרו ש5% מהנגועים, מהחשובים הם נגועים, לא, 5% מאלה נגועים. אם נסתכל על זה כעל מספרים, למשל, יש לנו, לא, אני אבטר על הדוגמה הזו. בסדר? אז זה הדבר החשוב. 5% מאלה, מהחשובים, הם נגועים. עכשיו אנחנו ניקח את הטבלה ונעשה השלמות. ניקח את המחשבון. אם זה 0.15, אני בעצם כתוב לי פה. נעשה 0.3 פחות 0.15 זה 0.285.
ומפה 0.8 פחות 0.285 נקבל 0.515, ו-0.7 פחות 0.515 0.185. אחרי שהשלמתי את המשבצות האלה אפשר להשלים את הכל. ועכשיו בוא נראה. ההסתברות בסעיף ג' היא הסתברות מותנית. למה? כתוב מסתבר, פתחתי מכתב מסתבר כי אין במכתב מידע חשוב. כלומר, מה ידוע לנו? שמדובר במכתב, במכתב לא חשוב. לא חשוב. ולכן מי זה המדגם שלנו, המרחב מדגם? זה. המכתב ידוע, ידוע שהמכתב לא חשוב. לכן מרחב המדגם שלנו זה. זה הדבר הזה, 0.7. ושואלים אותנו, מה ההסתברות שהוא נגוע? שהמחשב שלי נגוע? אם אני מסתכל על המרחב מדגם הזה, אני רואה שההסתברות שהוא נגוע זה 0.185, אבל 0.185 מתוך מה? מתוך זה, כי זה המרחב מדגם שלנו. 0.185 מתוך 0.7, 0.185 חלקי 0.7. שוב, ברגע שאומר, פתחתי מכתב וגיליתי שהמידע שם לא חשוב. לא חשוב, זה מבחינתנו כל זה לא מעניין. זה לא מעניין אותנו. זה המרחב מדגם שלנו. מה ההסתברות שמכתב נגוע, 0 נגוע, זה 0.185. מתוך כמה? מתוך 0.7. כי צמצמו אותנו, ברגע שנתנו לנו מידע, צמצמו אותנו לחלק הזה, מרחב מדגם הזה. ואם ניקח מחשבון, 0.185 חלקי 0.7 זה 0.2643, בדיוק כמו בספר. זה הכל, זה הסבר לשאלה הזו. אני מניח שמי שצפה בסרטון הזה בעצם נתקע בשאלה הזו ורצה את הפתרון הזה. ביי, להתראות.